מה זה להיות יהודי? זה הכל. אני לא יודעת, זה משהו בלב נראה לי. מסורת, אוקיי, תרבות, חגים. להיות יהודי זה הברירה היחידה שיש לבן אדם. זה זכות ולא חובה. לא יודע, להניח תפילין כל בוקר. לעשות מעשים טובים. מה זה להיות יהודי? אמר רבי יעקב, מה ששנוא עליך, לא תעשה לחבר שלך. להיות יהודי בשבילי זה. המטרה של מרכזי זהות למעשה זה להנחיל את המורשת, את מורשת ישראל לציבור היהודי כולו בארץ ישראל בבתי הספר בצורה בלתי רשמית ומענה ומעניינת על מנת שיכירו את הפנים החיוביות של ערכי היהדות. שכחתי בכלל לומר לכם איך קוראים לי. מישהו יודע איך קוראים לי? נכון, קוראים לי. המרכזים לזהות עובדים בעיקר מול מערכת החינוך הממלכתית באופן של חיבור ישיר, חיבור אישי עם אותן בנות שירות שמגיעות עם הרבה מאוד אידיאולוגיה ועם הרבה מאוד אהבה לתלמיד. אנחנו מגיעות לבתי ספר, זה בעיקר בתי ספר חילוניים, מגנים עד כיתות ו' ואנחנו מעבירות להם שיעורי יהדות. וראיתי איך שהם מתעניינים ושואלים שאלות והם רוצים לדעת, כאילו, למשל פרקי אבות, משנה, כיבוד הורים, חגים, הם אוהבים את זה, גם רואים שהם אוהבים את זה. זה המורשת שלנו, זה הבסיס שלנו, זה השורשים שלנו, ואנחנו כאילו בתור משפחה שאנחנו לא דתיים, מאוד מאוד חשוב לי שכן דווקא הבן שלי ילמד את יהדות בעצם. רואים שזה מכניס חיים בילדים האלה, מעבר לשיעור חשבון ושיעור אנגלית ושיעור ספורט, רואים את זה ממש. המנהלים שמחים בזה, הילדים אוהבים את זה, המורים מתחברים לזה. ככל שאנחנו מתקדמים עם השנים, הילדים יותר ויותר מנותקים מהמורשת, מהזהות היהודית. השעה השבועית הזאת של הבת שירות לאומי מוסיפה דברים נוספים וגם יותר חווייתיים. ילדים מחכים לשיעורים בגלל הפעילויות הנוספות שיש. כל שיעור אנחנו מנסים שזה יהיה כאילו שיא, כי זה שיעור שונה במערכת. שהם יזכרו, שזה לא יעבור להם. והבנות שירות עושות את זה בצורה מדהימה. אם הבן שלי יודע לענות על דברים ביהדות, זה עובד. שנדע מה עבר עלינו, כדי שנדע כאילו מה העתיד שלנו, במה אנחנו מאמינים, במה אנחנו יודעים מהעבר, כדי לשפר את הטעויות שלנו. אני השתתפתי בחידון תנ"ך, העירוני של מעלה אדומים לגילאים שלי. זכיתי מקום שני בחידון. היה לזה הרבה צמא, ילדים שאלו המון שאלות, גם המורות התעניינו לא פחות מהתלמידים לפעמים. תלמידים אוהבים את השיעורים, המורות אוהבות את השיעורים. אני יכולה להגיד שאני באופן אישי למדתי המון דברים השנה. למדתי על משה בטבע והנוער. ככה לומדים את המורשת ואת היהדות, וככה לומדים מה היה קודם כדי לספר לדור הבא. אז יהיה לי מוזכרת כזאת שכאילו אני חלק מעם ישראל. להיות יהודי זה לפתח את הרוח ולהיות דוגמה אישית בכל דבר שאתה עושה. יהודי זה שנולד להם יהודייה. בשבילי זה לגור בארץ ישראל, לשרת בצבא. יהודים, זה מדינה שלנו. יהודי נשאר יהודי. לחיות בארץ ישראל. מסורתית. גם אם יש מקומות יותר יפים, פה אנחנו יהודים, פה אנחנו בעלי בית. וקודם שורשים, להיות מחובר לשורשים, למסורת, אהבת חינם.